אפשר? שמפויים. הבאנו את חברת ערבה לכלבים. 10 שמנים, היפואלרגני, ריח מטורף, קצת קשה להסביר לכם את הריח, אבל באמת, הליגה הכי גבוהה של השמפו. גם כשזה סגור עדיין יש ריח מעולה. ללא LSS, עושה עבודה מדהימה, מאוד מאוד נוח, הוא מאוד מרוכז, אז צריך קצת למהול אותו. זה אומר שלוקחים עוד בקבוק, נותנים שפריץ קטן, מועלים את השמפו, שמים חצי ומערבבים כמו שצריך, מתיזים על הכלב עם כפפה, נראה אותה בסרטונים הבאים. הבאנו את כל הסדרה, מתאים גם לפודלים, לכלבים גדולים, לכלבים קטנים, עם קונדישנר, בלי קונדישנר, הכל נמצא אצלנו.